Tu ses... כבוד הוא לנו להציג את פרופסור דניאל סינקלר, שיהיה המרצה אורח שלנו השבוע בסדרה של הנושאים האקטואליים במשפט העברי מטעם היחידה למשפט עברי. ופרופסור סינקלר, יש לו שתי השתייכויות עיקריות מבחינה מקצועית כיום, אחד בארץ ואחד בחוץ לארץ. הראשון באוניברסיטת פורדהם בבית הספר למשפטים בניו יורק, והשני, ההשתייכות השנייה בבית הספר לבריאות הציבור בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, כיוון שאני הייתי אומרת כמשפט והלכה או משפט עברי, אני לא יודעת איך הוא מגדיר את זה בדיוק, אבל השני ספרים שאני רוצה לציין, אחד, שניהם של Oxford University Press, אחד זה Jewish Biomedical Law, Legal and Extra-Legal Dimensions, של ישראלים, קשה להגיד את כל המילים האלה, אבל באמת אחד הספרים המובילים בתחום באנגלית, וגם כן יש לו אחד המאמרים על סוף החיים בתוך האוקספורד הנדבוק, ואנחנו שמחים ממש שהוא נאות להזמנה שלנו, ושהוא יכבד אותנו בנושא של מקורות ראשוניים על נושא החיסונים, ויציג לנו גם את הנושא במשפט יותר ארוך. תודה רבה, פרופסור סינקלר. תודה, ירדנה. אני פותח את הסקרין שייר, אוקיי? אני צריך עוד כל לתקן משהו. כתוב נושאים אקטואליים. כשאני הצגתי את שני הנושאים שכתבתי עליהם בזמן האחרון, אחד היה אקטואלי אבל לא כל כך עברי, וזה שבחר בו הוא הנושא הזה שהוא היסטורי, אבל אולי יש לו הדים אקטואליים. אולי גם אפילו ברוחו של קהלת אין חדש תחת השמש, אבל מדובר בהיסטוריה. המאמר הופיע בקורות, בקורות האחרון, שזה השנתון על תולדות הרפואה ומדעי הטבע של האוניברסיטה העברית, הוצאה לאור מגנס, אז אפשר לקרוא את המאמר השלם שם. ואנחנו ניכנס מיד למאה ה-18, ואנחנו נהיה באיטליה. ואני רוצה לומר לכם שאנחנו עוסקים בעידן מעניין במיוחד בנוגע לקשר בין המדע לבין ההלכה, כי זה העידן של הרבנים הרופאים הגדולים של איטליה באותה תקופה. אז אנחנו ממש בעידן סגולי מאוד מבחינת המשפט הביו-רפואי, ההלכתי והאתי. אני אתן לכם כמה דוגמאות. אנחנו נתקלים ברבנים חשובים כמו הרב יעקב צהלון במאה ה-17, שלמד רפואה באוניברסיטת רומא. הוא היה ממש בוגר הפקולטה ועבד בתור רופא. ב-1930 הייתה מגפה קשה מאוד של אבעבועות שחורות, smallpox, באיטליה, וחילקו את עיר רומא לשלושה חלקים. הוא היה אחראי על שליש, הרב צהלון. אחד מקודמיו במשפחה הוא הפוסק הידוע, הרב יונטוב צהלון, אבל אנחנו עוסקים בצאצא של אותה משפחה, גם רופא מוסמך ובכיר, וגם פוסק ורב ברומא. אחר כך בפרארה יש לנו גם את הרב שמשון מור פורגו, גם שמש מרפא, הוא סיים בפדואה. עכשיו, פדואה בצפון איטליה הייתה מרכז של רפואה בשביל סטודנטים יהודים. לא קיבלו יהודים ללמוד רפואה באוניברסיטאות של אירופה, אבל בפדואה כן. ואני אסביר לכם עוד קצת על למה התופעה הזו התקיימה אז. אנחנו נוסיף את הרב יוסף שלמה דל מדיגו. דרך אגב, דל מדיגו, וכמובן לא שם עברי, זו איטלקית, דל מדיקו של הרפואה, זה הרב שמשון המפורסם, שכתב את השו"ת שלו,
יש הרבה לומר על כל האישיות האלה. הרב דלמדיגו הוא הישר מקנדיה, אוקיי? יוסף שלמה מקריטים, העיר קנדיה, ואישיות מעניינת מאוד. הוא, דרך אגב, בפנדואה ישב ושמע הרצאות מגלילאו גלילאי, לא פחות. והוא כתב, כמו שאנחנו יודעים, איש אשכולות על אסטרונומיה ומתמטיקה ועל גיאומטריה. ממש זאת תקופה מדהימה בנוגע לשילוב בין חוכמה לבין הלכה. אבל אם אני הייתי שואל אתכם, מי הכי ידוע מכל החבורה הזו, האם יש מישהו שרוצה לתת תשובה? איזה רב איטלקי ידוע כפוסק הלכה מדהים וגדול ומקובל שמשתמשים בספריו עד היום הזה, והיה גם כן בוגר של פקולטה לרפואה בפדואה, ולכן לפעמים חולק לא רק על הגמרא, גם על רש"י. אני אתן לכם רמז, יצחק, שמו... פחד יצחק, למפרונטי. יצחק למפרונטי, תודה יוסף. ואיזה קיבור הוא כתב שאנחנו משתמשים בו עד היום הזה? פחד יצחק. פחד יצחק, יש המון דברים, הרבה לומר על זה, אבל בוודאי הרב יצחק למפרונטי. אז עכשיו אני אוסיף עוד שם, ואז אני אולי אתחיל עם קריאת המקור. אנחנו נסיים בשעה שלוש, אל דאגה. מעשה טוביה, טוביה הכהן, זה אומר לכם משהו? אולי לא, או אולי כן. אבל מעשה טוביה זה ספר שנתפס בוונציה במאה ה-18, והוא מצוטט על ידי הרבה פוסקים. טוביה הכהן היה יליד מץ למעשה. אביו הגיע מצפת, כי הרב סבא היה הרב אליהו דיווידס. הרב אליהו דיווידס היה מקובל עצום, שהיה תלמיד גם של הארי וגם של הרמק בצפת. הוא היגר לפולין, אז האבא של טוביה עבר מפולין למץ, חיפש פרנסה, והוא ממץ, הסטודנט הצעיר הזה, למד הרבה הלכה ותורה וקבלה, אבל אהב חוכמה, והלך ללמוד באוניברסיטה בפרנקפורט אן אודר, בבית ספר לרפואה. דוקס מברנדנברג מימן לו את הלימודים, אולי מתוך כוונה שנערים יהודים כמוהו חכמים בסופו של דבר ישתמדו ויהפכו לנוצרים טובים, אבל טוביה וחבר שלו גבריאל פליקס לא שרדו שנה. למה? אנטישמיות פרועה. וגם לעג וקלס, למה? הנערים היהודים לא ידעו כלום, לא על מתמטיקה, לא על גיאומטריה, לא על מדע בסיסי. באו מעולם סגור של הלכה, קבלה, פרשנות, תורה, אבל כלום. אז אחרי שנה זה היה בלתי נסבל, אבל טוביה היה בחור עם יוזמה, והוא נסע לפדואה. ובפדואה הוא הצליח להתקבל לאוניברסיטה, למה? כי שם היה רב רופא מפורסם מאוד, שלמה קונגליאנו, שפתח מכינה ללמד את הבחורים היהודים האלה את מה שהם חייבים לדעת כדי להתקבל וכדי להצליח בלימודי מדע ורפואה. אז הבית ספר המכינה הזו שנה בילו כל הסטודנטים האלה, כמו טוביה ופליקס ועוד כמה, ולמדו את המדע הבסיסי שפספסו. עכשיו, זה הצליח. ופדואה ידועה כאוניברסיטה היחידה באירופה, שבה הצליחו סטודנטים יהודים לסיים תוארים ברפואה. יש לנו למשל את תעודת הסיום של הרב שמשון מורפורגו. Okay, זה מין בקלף עם כל הצבעים והאותיות והחתימות של האוניברסיטה, וכמובן הפחד יצחק. אז טוביה נשבע שבועה. הרי שהוא סיים, דרך אגב, הוא הפך באמצע ימיו לרופא בכיר באימפריה העות'מאנית. אבל את הספר שלו
הוא הדפיס בווניציה. למה? כי באימפריה העות'מאנית לא נתנו לפרסם ספרים עם תמונות. הוא רצה תמונות של הגוף של האדם וכל מיני איורים, אז הוא הדפיס את זה אצל הנוצרים בווניציה. אבל מה שמעניין זה שהוא נשבע שהוא יכתוב בעברית ספר כולל ומקיף על המדע, שלא ילעגו וישחקו על היהודים שהם בורים ואמרצים בנוגע למדע. ופוסקים, המון פוסקים, גם הצמד, גם החכם צבי, גם הרב יעקב עמדין, כולם עד היום הזה מצטטים מהספר מעשה טוביה למי שקורא בעיון רב את הספרות ההלכתית שלנו בתחום של רפואה. מסביר את הכל, ויש לו גם בסוף אוצר מילים יוונית, עברית, ערבית ויידיש. ודרך אגב, הרב שלמה קונגליאנו לימד את התלמידים שלו גם ביידיש וגם בעברית, כך שהם הצליחו ללמוד, ואז הוא תרגם להם ללטינית ויוונית, צרפתית וגרמנית. כך שהיהודים הצליחו. אז זאת האווירה שאנחנו נכנסים לכעת, האווירה של שילוב לבין מדע. אבל בכל זאת, על אף השילוב הזה, ודרך אגב, טוביה בסוף ימיו עזב את המשרה המאוד מכובדת שלו באימפריה העות'מאנית, הלך לסיים את ימיו בירושלים, התיישב שם, ועסק בפרסום ספרי קבלה של הרב סבא וגם של האבא, וגם היה מעורב בבוררות בין הפכה המקומי לבין היישוב היהודי, כי תמיד היו בעיות מסביב לממון. עכשיו, רפואה זה דבר טוב. אנחנו מקבלים את הרעיון שיש לרפות, אבל אינוקולציה זה משהו אחר. Okay? איך אנחנו מתגוננים מפני מגפות כמו אבבואות שחורות. אבבואות שחורות או סמולפוקס הייתה מגפה קטלנית ביותר, אבל קטלנית. 400,000 מתים לשנה באירופה במאה ה-18. חולים קשים, אנשים איבדו את חוש הראייה, מחלה, חטטים קשים שפרחו באור, וגם אחרי שהמחלה עברה, החטטים האלה נשארו. במיוחד בתי מלוכה היו רגישים להופעה הקיצונית שלהם, ולכן הם לא אהבו את הרעיון שעכשיו צריכים לחסות את האור עם הרבה איפור, כמו איזו מלכת אנגליה. אליזבת הראשונה, היא סבלה מזה כמו כולם, ולכן הייתה צריכה לשים על הפנים של האור חצי טון של איפור. אבל כך זה היה. החטטים הם נוראים, ולכן זה נקרא בגרמנית פקד, שזה החטטים, או בצרפתית פטי וריולה. זאת אומרת, החטטים הקטנים האלה, וזה היה ממש בלתי נסבל, אבל כמעט 500,000 מתים כל שנה. והיום, מי שמע על זה? מה עזר? החיסון. אנחנו נדבר על שני סוגים. יש אינוקולציה ויש חיסונים. מה ההבדל? באנגלית זה נשמע טוב. אינוקולציה ו-vaccination. מה זה vaccination? זה של ג'נה, אנגלי, כפרי, רופא כפרי, המציא את החיסון, ה-vaccination. מה השורש של vaccination? איזו מילה בלטינית נשמע כמו vaccy, vacus. מה זה vacus? מה זה vacus בלטינית? עברית. פרה. פרה, מה הקשר בין פרה לבין חיסונים לבין אבבואות שחורות? אז הנה ההסבר. בתחילת הדרך
הרעיון של הגנה נגד המגפה הזו נעוץ במתן מחלה. אור של אדם שנגוע במחלה, חותכים חתיכה קטנה, עושים חתך בבית שחי של תינוק, מכניסים את האור החולה, וזה, הם לא הבינו איך בדיוק, אבל זה נתן להם הגנה מסוימת. מי גילתה את הדבר הזה והביאה אותו לאנגליה? ליידי מונטגו מרי ווטלי, זאת אומרת האישה של השגריר האנגלי לקונסטנטינופול, גילה שהטורקיות יש להן אור יפה מאוד, איך זה? הם עשו ולמדו את זה, אולי זה חוזה להודו לסין, אבל במערב אירופה לא ידעו. אז היא הביאה את זה ב-1925 לאנגליה, והציגה את זה בזמן המגפה השנתית של smallpox למשפחה מלכותית של המלך ג'ורג' הראשון. והוא עשה ניסויים כמובן על אסירים, וגם על אחר כך יתומים. אחרי שאלה לא נפטרו, הוא נתן אישור שהנכדים של בית המלוכה יקבלו את האינוקולציה. למה אוקולציה? כי מה זה אוקולוס בלטינית, מיכאל, בחזרה אליך? מה זה אוקולוס? עין, נכון? עין. עכשיו, מה זה עין? משתמשים במילה הרכב, הברכה, עם חף, גרפטינג, אוקיי? כמו האתרוג, אוקיי? המורכב. כי לוקחים ניצן, ניצן הוא בצורה של עין. מכניסים את הניצן של האור החולה בצורה של עין, תוך בית השחי, וכך מעניקים הגנה. אז עכשיו הדבר הזה התקבל בבתי מלוכה באירופה. אנגליה, אחר כך רוסיה, קטרינה הגדולה, עשתה איזה ניסוי, הביא את הדוקטור תומאס דימסדייל מאנגליה, ובעקבות הצלחה בבן שלה, שבעתיד יהיה הצאר פול, היא גם הלחינה בלט, אוקיי, בשם הקדמה גוברת על האפלה, וגם נתנה לו איזשהו אבירות. דרך אגב, הוא אבל הכין קרקרה עם סוסים, עם הבן לא יחזיק מעמד, שהוא יוכל לברוח מהר, ואחר כך צרפת בפרוסיה. עכשיו, אז אנחנו יודעים ההבדל בין אינוקולציה לחיסון או וקסינשן. אדוארד ג'נר הבחין שהחולבות, החולבות את הפרות, וזה היה לקראת סוף המאה ה-18, הן משום מה חסינות מפני אבבואות שחורות. אז הוא הבין מה קרה. כי פרות גם חולות במחלה דומה. cowpox, זה כמו smallpox, אבל פחות מסוכן. המחלה פחות מסוכנת, ולכן הוא הוריד את הסיכויים למיטה בעקבות האינוקולציה, ולכן עכשיו אנחנו עושים vaccination, חיסון, שזה הרבה, במחומר, הרבה פחות מסוכן. עכשיו הסיפור נמצא, נקרא את התשובה הראשונה. הרב ישמעאל הכהן היה רב של עיר מודנה בצפון איטליה, והוא היה תלמיד חכם עצום, החידה מאוד מעריך אותו, והוא כתב שו"ת זרע אמת. למה שמישהו יקרא לשו"ת שלו זרע אמת? יש למישהו ניחוש? מחסוך ילדים. בדיוק, בדיוק. הוא כותב את זה בהקלמה בצורה מפורשת, שבגלל שלא היו לו ילדים ביולוגיים, הוא קיווה שהשוטים שלו הם יהיו הזרע האמת. הוא היה ראש שיבה, והרבה מתלמידיו היו רבנים באיטליה, אז, אז באמת היה לו זרע אמת. אבל
הוא גם הוזמן לסנהדרין של נפוליון, שרוכז על ידי הרב דוד סינסהיים. הוא לא הצליח להגיע, אבל הוא שלח את תשובות בכתב בגלל בריאותו. עכשיו נקרא שורה 4, ליורד היה סימן קוף יו"ד, סעיף ה', בהגה. עכשיו, הוא לא נתן תאריכים, לא כתב תאריכים של הפשוטים שלו, הוא הצמין אותם מסימנים של היורד היה. הסימן הזה, קוף יו"ד, קוף ט"ז, הסימן הזה עוסק בנושא של חומרים מסוכנים. ובהגהת הרמה, יש שם הגעה שבזמן מגפה, מה צריכים לעשות? דבר ראשון, בורחים מהעיר. אין חיסונים, אין אינוקולציה, וכמובן שהרב ישמעאל הכהן נפטר ב-1811, האינוקולציה רק הייתה נחלת העשירים ובתי מלוכה אז, אוקיי? אבל אנשים פשוטים עשו את האינוקולציה. אני גיליתי תאריך לתשובה הזו, 1877, כי מצאתי ספר אחר בשם זכות דוד של רב דוד זכות, שגם היה רב של מודנה, והוא מתייחס להתכתבות בין הרב ישמעאל הכהן לבין הרב יהודה חיים גירון מקזל, שזה כמובן קסל לימון פרטו, שזה בפידמונט לא הרחק ממודנה, אוקיי? ולכן מהספר השני אני יכול לייחס תאריך לתשובה שלנו, 1977, לפני החיסון של ג'נה. אז אנחנו עוסקים באינוקולציה, שבהחלט הייתה מסוכנת. כמה נראה עוד מעט. אז עכשיו הרב יהודה חיים גירון, נרו, כמובן שהוא רב פחות בכיר, יש לו שאלה, הוא כותב לרב הכי בכיר באזור, לרב ישמעאל הכהן. שאלה, להיות כי זה הזמן נולד ויכוח בין החברים, אם מותר לעשות פעולות הברחת האבבואות, דהיינו, האינוקולציוני של הווריולי, אנחנו יודעים מה זה בדיוק, ורצו ווריולי הצרפתית, ווריולי החטטים, ורצו להתאים מצד שהמלכים עושים כן. עכשיו, תתארו לכם, באים בלבטים לרב גירון, ואומרים, אנחנו רוצים את ה... הליך הזה, כי בני מלוכה עושים את זה, אבל בני מלוכה גויים. מה יגיד הרב האורתודוקסי מאוד? מה פתאום שאנחנו ניקח פסק דין מהגויים, והכותב אומר, לא כאלה חלק יעקב להתגרות בו המזיקין, ולדבוק בו חולי הניסה בתורה בלשון דיבוק. עכשיו אנחנו חייבים להבין שבמאה ה-18, הרפואה הייתה תערובת ושעטנז של רפואה רציונלית, של בוגרי אוניברסיטה, אבל גם סבתות, וגם בעלי שן, וגם אנשים עם כל מיני סגולות. אולי זה לא כל כך שונה מהיום. אחרי שמצינו את הרפואה הרציונלית, אנחנו נוסעים לבני ברק ומשלמים המון כסף לאיזשהו צאצא של בבא סאלי, כדי שנוכל אולי לקבל תרופה. אבל באותו עת, השוק היה פתוח לגמרי. עכשיו, טוביה גם ניסה להכניס את הרפואה הרציונלית בשביל היהודים. אבל הרב גירון אומר, מה פתאום? מזיקים ברגע שאתה פותח את הפה לשטן, אתה מכניס חולי לתוך ילד, תינוק, בריא, אתה מחפש צרות. כי התורה, איפה התורה מתייחס למחלה בלשון של דיבוק, והכוונה כאן היא ברורה מאוד, דיבוק. ידבק השם בך את כל החולי והדבר ומה שעשה, ואין לך תרופה. והשיבו, אז עכשיו הוא בא מהמסורת, יש לנו דרכים לפתור את זה, חס ושלום, שאנחנו נדביק בעצמנו את הכולרה, את המחלה הקשה. והשיבו מי על השמיים וירד לומר שאינה סגולה ודאית.
עכשיו השואלים אמרו, אבל יכול להיות שמדובר בסגולה ודאית. אולי זאת כמו סגולה, כמו לקחת פסוק וסרט אדום וכל מיני רגליים של זבוב וכן הלאה. והכותב הישיבה דרבה מינה לה שהיא סגולה מומחית כדי להתיר, אבל אני אמרתי להם, נטל הוכחה עליכם. תוכיחו שמדובר בסגולה ודאית, ואז אני מוכן לתת את זה. ואמרו לה כותב, הלא מעלתם רבני מודנה התירו. הרבנים הגדולים כבר נתנו היתר. ואז הכותב שתק, יען היא עיר אם ישראל במחוז איטליה, אך מספקה לילה הכותב אם יצא כך מפי הקדושים נרו. כאן אנחנו מרגישים כבר שהרב גירון רוצה קצת לאתגר את הרב ישמעאל הכהן. אולי אתה לא כל כך, אם אתה רוצה להיות קדוש, אתה לא תוכל להיות מתיר של ההליך הזה, ההחדש הזה, עם תמיכה של בתי מלוכה ונגד המסורת. לכן חפץ לדעת אם אמת הדבר, ושואל בשלמה ומשתחווה במורה גדול על כאן לשון השואל. תשובה, מה עונה הרב ישמעאל הכהן? איברה, שזה כמובן באמת, דלכאורה נראית אם יש חשש סכנה בזאת האינוקולציוני, אפילו אם תנסה לומר יש יותר סכנה, כשבא זה החולי דרך טבע. עכשיו, ברור, כשהמחלה הזו כותלת 400 אלף בכל השאר, סכנה גדולה מאוד. אם אנחנו לא נאמץ את החיסון, אנחנו נהיה פתוחים למחלה. הרבה פחות מסוכן לקחת את החיסון מאשר להיחשף למחלה הטבעית. עם כל זה אסור לעשות כן וספק סכנת נפשות. אבל סכנת נפשות, למה? אולי מי שמחסים אותו יהיה בין אלה שיעבור את המגפה הטבעית בשלום. אוקיי? אז אם כן, אנחנו לא נוכל לסכן. ואם כן, איך לשסה בו? זה החולי בפועל. אני בשורה 13. דולי עמוד פה על אוקיי מלנד, אין לוחים בזה אחר הרוב. אין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב. איך אנחנו יודעים? יש לנו בניין שקרס בשבת, אנחנו יכולים לחלל שבת כדי להוציא את כל מה שנוכל למצוא מתחת. מה יהיה אם יש לנו רופא דתי שנוסע לטורקיה, ויש בתים שקרסו, האם מותר לו לחלל את השבת? כנראה שכן, כי בפיקוח נפש אין הולכים אחר הרוב. רובם טורקים, לא יהודים, אבל בכל זאת, אולי יש איזשהו יהודי, אז אם כן, נוכל לעשות את זה, כן? הגמרא לא עוסקת בטורקיה, אני פשוט זרקתי את זה. אבל היכן דנאי די כולו די בצד קבוע, זה אפילו בפיקוח נפש, אז אינם בתא רובה. עכשיו, הרב ישמעאל הכהן אומר, אבל הכלל שאין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב נאמר, כשאין לנו שום הוכחה סטטיסטית שיכול למנוע ממנו להציל חיים. כמו אנחנו עוסקים בגילות הצלה בטורקיה, איפה שהרוב המוחלט יהיה לא יהודי. לגבי המגפה הזו אין שום מה שנקרא חזקה, הכל פתוח, המחלה הזו היא מחלה של כולם, בכל מקום, לא עיר אחת ולא מדינה אחת, ולכן אפשר כאן לבטל את הכלל לכאורה של אין הולכים בפיקוח נפש אחר הרוב, וללכת אחר הרוב, וגם יש לו שיקול אחר, אוקיי? ואין הכי נמי דזדינה בת הרובה דרובה דדיצולים שלא ימותו בבוא להם חולי הבאות דרך הטבע, הוא על כל פנים לא יהיו מתים על ידי הברכת הבאות, אלא מיעוטה דמיעוטה, דלא שכיח דקיימלן, אפילו רבי מאיר, דחייש דמעלמא דמיעוטה מיעוטה, דמיעוטה לא חייש. מיעוטה לא חוששים, אבל מיעוטה דמיעוטה, בוודאי. זאת אומרת שאם ההבדל בין אלה שמתים במגפה, ובין אלה שמקבלים את החיסון, הוא עצום כל כך, לכן אפשר בלי שום חשש
לאמץ את החיסון, את האינוקולציה, על אף הסיכון שהוא סיכון מזערי. יש לו שיקול אחר גם, שלכאורה הוא נגד החיסון. מה זה? חיישינה לחיי שעה. וכל הנושא הזה של חיסון מעלה בעיה. למה? כי זה לא שאדם חולה ואז נותנים לו תרופה. מה הבעיה עם חיסון? האדם אינו חולה, התינוק אינו חולה. עושים את זה לעתיד כדי שהוא יהיה מחוסן. אבל אם החיסון קשור לסכנה, איך אתה יכול עכשיו, לפני שהסכנה הגיעה, לסכן אפילו בצורה מזערית את החיים של החולה הפוטנציאלי? צריכים להאמין במדע, כי גם מבחינה טבעית וגם מבחינה הלכתית, זה לא נראה כדבר שנכנס בצורה ישירה לקטגוריה של פיקוח נפש. אני עושה דבר מסוכן, כי הרופאים אומרים לי שבעתיד כשתגיע המגפה, אני אהיה מחוסן והסיכויים שלי למות הם יהיו מזעריים. אבל מי מבטיח לי את זה? כולם עדיין לא, וגם אם היו עושים את זה, כמו שאנחנו יודעים היום, משהו מפריע. אז כאן הרב ישמעאל הכהן עוסק בנושא של האם אנחנו חוששים לחיי שעה. Okay? האם אדם יכול לסכן את החיים שלו, אם הוא יודע שיש לו למשל שנה אחת לשרוד, ולא יותר. אם הוא יוכל, אני אתן לכם דוגמה אקטואלית לפחות. מישהו שומע שיש ניתוח בגרמניה שיכול להחזיר אותו למגרש הסקווש או מגרש הטניס. הוא כעת מרותק לכיסא גלגלים, חולה מאוד, אבל יש לו למשל 3 שנים לחיות במצב הכי רע. אבל יש סיכוי שהוא יחזור לאיתנו הבריאותי. אבל מה? 70% שהוא ימות. האם מותר לו להסתכן או לסכן את חיי שעה? עכשיו, אם אנחנו חוזרים לגמרא שלנו ביומא, איפה שאנחנו היינו עם החשש מפני הרוב, גם שם אנחנו נטפל בבניין שהתרסק, אוקיי? ונוציא את כל מי שנוכל להוציא, גם אם יש הרבה ספקות, אם הם גויים, יהודים, אם הם מתים או חיים, אבל גם אם הם רק יכולים לשרוד חצי שעה. לא חוששים מפני, חוששים מפני חיי שעה. נחלל שבת כדי להציל חיי אדם, גם אם זה רק לחצי שעה. אז אני שואל את השאלה שלי שוב פעם. אדם יש לו כמה שנים לחיות במצב על הפנים. יש לו סיכוי עם סיכון גדול לחזור לבריאות שלמה. ירדנה, את מחייכת, אז את בכוונת שלי. מה התשובה? האם מותר או אסור על פי הלכה ללכת לברלין או להסתכן? מה תשובתך? מיד. תלוי מה אחוזי הסיכון. אחוזי הסיכון 75%, אני מעלה את זה כל פעם, שהסוף יהיה בית הקברות. והסיכון שהוא לוקח, אז הוא יתרפא. ואם לא, הוא ודאי ימות תוך שנתיים. כן, אבל הוא יחזיק זמן עד אז. מה כן. יעשה? מה שאני יודעת בשורה התחתונה שמותר. שמותר, כן? אוקיי, העובדה שאת מסכימה עם הרב משה פיינשטיין. אבל הרבה חולקים עליו. אז עכשיו, יש גמרא במסכת עבודה זרה, דף כ"ב, שיטת רבי יוחנן, שאלה, מצב קצת דומה. יש לנו רופא גוי שאמור להרוג כל חולה יהודי שיגיע אליו. כך היה בזמן התלמוד. יש לנו חולה קשה שכנראה ימות בוודאי, okay? ואין רופא יהודי באזור. רבי יוחנן אומר, מותר לו ללכת לרופא הגוי, לסכן את מה שנשאר לו. כי הרופא הגוי אולי ירוג אותו מיד. אבל הוא יכול להסתכן ואומר, אבל אני אולי חיי שעה. דרך אגב,
איזה מקור בתנ"ך תומך, בנ"ך, תומך ברבי יוחנן? אני אתן גחזי. לכם את זה כבר. שומרון. הסיפור של גחזי עם שלושת בניו. בדיוק, ארבעה מצורעים שהיו בשער שומרון, זה המצור על העיר, אם יישארו ימותו מרעב. לא ייתנו להם להיכנס לעיר, ואז אם ילכו למחנה ארם, הם שייכים לישראל, יהרגו אותם. אבל יש סיכוי מזערי שאולי לא. סיכנו את חיי שעה והלכו. מה גילו? המחנה ריק. אז כמובן, אכלו, שתו, לקחו כסף וזהב, חפרו בור, התמינו כסף וזהב, אז אמרו, אבל מה? אנחנו חייבים ללכת לשומרון כדי לבשר שנס נעשה ואין עוד ארם. על פי הגמרא, אנשים אלה הם היו גחזי ושלושת בניו שאין להם חלק לעולם הבא. אז איך אפשר להתייעץ ולהתבסס בפסיקה הלכתית על ארבע רשעים? מה התשובה של רב פיינשטיין? ירדנה? כי הסוגיה הזו היא סוגיה רציונלית. הרב פיינשטיין אומר, דעת האינשי, כך אפשר להתנהג בדברים שאינם קשורים. לכשרות של נדיח כלים, אוקיי? אבל לגבי מוסר, חיי אדם, אפשר ללמוד חוכמה גם מרשע גמור במישור הרוחני. אז הרב ישמעאל הכהן דחה שתי טענות שהיו נגד החיסון. א', שבפיקוח נפש אין הולכים אחר הרוב, וגם החשש מפני ביטול חיי שעה. אבל אז הוא מגיע לעצם העניין, והוא אומר ש... שורה 18, הרי קישור לטובתו של... הפעולה מותרת אך ורק אם רופא מומחה יאמר לפי אומנותו שלא יש שום סכנה שימות האדם מכוח פעולה זו. אוקיי? אני העתקתי את זה כמובן מהכתב יד, אז... וכן השבתי לשואל שאין לעשות זה אם לא ידעו... אם לא ידעו בבירור, שאי אפשר לבוא לידי סכנה. ושום אחד מבני קהילתנו לא עשה פעולה זו, רק אחד, ששמח מה שאמר לו רופא מומחה יהודי, שיעשה הפעולה עליו על צווארו, שעל אומנותו מבטיח שאי אפשר לבוא לידי סכנה, ויצא דבר בכי טוב, ואין שטן ואין פגע רע. והן אמת, ושערי חילוקים לא ננהלו, לחלק בין הנושאים, אבל מכל מקום כיוון די אפשר להתעלם, וזאת הפעולה היא יותר קרובה הרבה לרווח והצלם מלהפסד, ועדיין לא שייך לומר שבי או תעשה עדיף, אלא עדיף ועדיף למי הדר, אז זכות הדין הוא. הוא מביא הרבה פלפולים לגבי נאמנות הרופאים, בדיני שבת, דיני נידה, דיני יום הכיפורים, אבל זאת שורה תחתונה. כל זה אני אומר לכם מנהג אותם המקומות שנהוגים, זאת הפעולה של ההברכת האבבאות שיש להם כמה שיסמוכו ואין מזכיחים אותם ואין מזניחים אותם, אפילו היה מציאות שימותו מהם אחד מאלה, שזה 0.1. הסטטיסטיקה הזו חוזרת על עצמה בעד התפארת ישראל למשל, אוקיי? מבחינה היסטורית הסטטיסטיקה קצת יותר גרוע, אבל לא בהרבה. 30% של כל האוכלוסייה נפטרה מאבבות שחורות, ואולי 2% נפטרו בגלל החיסון. אז אין להשוות. בטוצ'קן שלא שמענו ולא ראינו מעולם שמת אפילו אחד על ידי הברכה הזו, כל כמה שישמרו לעצת הרופאים. עכשיו הוא אומר דבר מעניין. מי שכן מת מהחיסון, למה הוא מת? כי הוא לא שמר על עצת הרופאים. הבעיה היא רפואית, אוקיי? באופן התרופות הנוהגים בזה. ואף שנשמע מציאות מי שמת על ידי הברכה הזו מכל מקום, הווי מיעוטא דמיעוטא ולא חי שילי כמו שהוכחתי. אבל תראו את התגובה של הרב גירון. שורה 30. תשובה שהשיב לי מעלת השואל מקזל נרו. לא אכחד מאדוני, הרב גירון מדבר. מר חסיד הנרו שבנידון ההוא, אם ישאלוני, לא אשיב
לא מותר ולא אסור, כי הטבע מונעני מלהתחכם נגד זרעתו יתברך להביא דבר שלא בא לעולם על עול עליו. הרב גירון אינו יכול לצאת מהתפיסה הראשונית שלו, שהדבר הזה נוגד את הטבע וגם נוגד את המסורת היהודית. ולזה הזהירו להחריט את הבנים מן העיר ולא להוליד דבר שיכול להזיק, וכל שכן שלוקחים מאפר של וריולי. הוא לא מסוגל להבין שלוקחים אור חולה, מכניסים לתוך תינוק בריא, וזה אמור להציל חיים. לא יכול להיות. וגם הקדוש ברוך הוא זה שמלאל מחלות. והוא לפלל, ללמוד תורה, ללכת אל הבבא סאלי, או מי שבא במקומו, תהילים. וסוף סוף, אפילו בין חכמי הגויים יש מחלוק, אבל ותמיד אפשר להביא שגם יש חלק מהרופאים הלא יהודים שחוששים. אנחנו זוכרים את מי שהצביע הרופא האנגלי על הקשר בין החיסון נגד חצבת ורובלה לבין אוטיזם, שאחר כך הוכיחו ששקר מוחלט, אבל תמיד יהיו אלה שיגידו משהו אחר. ואל יחשוב מעלת כבוד תורתו על אבון חס ושלום, שאני כותב להשיג על דעתו חס וחלילה, על המדבר וכותב בתום ליבי, וברוב בינתו דמר יכיר האמת, ואחר הקידה הראויה לזיו יקרת האדון לשחווה ואחרא, ואומר רבנו ישמעאל הכהן וחכם גדול ברכני, איזה דף בשס קופץ לך עכשיו? אני אמר רבי ישמעאל ברכני. בדיוק, בדיוק. ברכות דף זין, רבי ישמעאל בני ברכני. ואשרי הדור שאינו יתום, שאורו וזיו תורתו שרוי בתוכו, ינצרי וצרינו לאדם, אין עבדו ותלמידו הקטן. אבל בכל זאת הרב גירון לא יקבל את הפסק דין של הרב ישמעאל הכהן, גדול הדור מגדולי רבני מודנה. למה? הוא לא יכול להשתחרר, א', מהחשש הטבעית שזה לא יכול להיות מזור, וב', זה לא מתאים למסורת ולרפואה שהוא מכיר בתוך הקהילה היהודית המסורתית שלו. אוקיי, תשובה שנייה של הרב כהן. עכשיו, הרב כהן גם חזר שוב פעם. אפשר לשאול שאלה, מה זה המקום של הטבע מונע מלהתחכם נגד גזירתו יתברך, להביא דבר שלא בא לעולם? הוא לא, עכשיו, הוא חושב שזה הרב, נגד גזירת הבורא. נכון. כן, אני נתתי לך רמז, אבל אני עכשיו אסר את הרמז עבה יותר. מסכת פסחים, פרק ד' והרמב״ם, בפירושו על מסכת פסחים. לא הבאתי את זה, כי אנחנו עוד מעט נסיים ממילא, אבל יש התכתבות במקור הבא, שכנראה לא אגיע אליו, אבל לא נורא. המקור הבא הוא מעניין, אבל לא ברמה של שטוק זרע אמת. יש מחלוקת עקרונית בתיאולוגיה היהודית, אם הרפואה מגיעה מהקדוש ברוך הוא, או מבן אדם. בדרך אגב, במעשה, טוביה, הרב יעקב צהלון, שגם הוא כתב אנציקלופדיה מדעית, מביא דעה, שהוא דעה של איבן סינה ואיבן רזס, שהיו רופאים מוסלמים מפורסמים במאה ה-9 וה-10, שהאבבות שחורות, המחלה הזו נובעת מדם נידות, שמצטברת ברחם של האם, והעובר גדל שם, okay? אז אין נידות אחרי תחילת ההיריון, זאת אומרת שאדם הנידות הולך לאיזשהו מקום, אז הוא נשאר בתוך הרחם, הוא נכנס לתוך העובר, ובתנאים של חום ולחץ אוויר, כך האמינו אלפי שנים. החטטים האלה הם למעשה ביטוי של הדם הארסי הזה. ולמה יש לנו דם עידות? כי ללת חווה. אז אם רצון האל
שהבני האדם יענשו בגלל קללת חווה בתור דם נידות, אני מדבר איתכם על מדע מקובל גם במזרח וגם במערב עד שאנחנו מגיעים למאה ה-18. אז זה למעשה, ובכלל מחלות ירדנה, זה רצון האל. הדבר הנכון, כמו שרצ'י אומר, זה להתפלל, ולכן אסה, מלך יהודה, למה הוא נענש? כי הוא הלך אל הרופאים, ולא התפלל אל האל. הרמב״ם לוחם נגד זה בצורה ממש כעסנית, אבל כאן הרב גירון, הוא טיפוסי מאוד, הוא אומר, לא, אני עדיין בתוך הגטו, אני לא יכול לתאר עצמי שדבר כזה יעזור. אז עכשיו, הרב בתשובה השנייה שלו, הרב הכהן, הוא למעשה תוקף את הנושא גם של בריחה מהעיר. יש מהריל מפורסם, הוא אומר שהמהריל דיבר על דבר רגיל, שזה מקומי, אפשר להינצל על ידי בריחה מהעיר, אבל עבודות שחורות זה כמו קורונה, בכל מקום, אין מקום מפלט. הרי נראה מזה, דגם מארי לא כתב, זה צריך לברוח, רק שאין איסור לברוח, כמו העולם, אוקיי. ומכל מקום, נראה לנו דעתי, עמוד 2, שורה 1, לכאורה ללמוד מכאן לחייב את האבות, כי זה, הגזירה היא בכל מקום. אשר כן במקומי אני עומד ומזכה המתירים, רק אני מניח הדבר על אומנות הרופא יהודי ועל יהדותו. יש לפניו הרב סהלון, הרב מורפורגו, יש לפניו את האיטלקים, רבנים רופאים כאלה, והם הם אומרים כן. אז עכשיו, המקור השני שהבאתי הוא מקור מעניין, ואני אסיים איתו בחמש דקות. התשובה הראשונה, המקורית, הראשונה שבזמן, 1877, הנושא הזה הוא בוודאי הרב ישמעאל הכהן. כל השאר חיכה, אוקיי? אבל באותה תקופה, פחות או יותר, יש לנו קטע מעניין, מסמך מעניין של רבי אברהם בן שלמה מהמבורג, המכונה אברהם ננציג. למה הוא נקרא אברהם ננציג? הוא נולד באלזס לוריין. אז מיכאל, מה זה ננציג? כנראה נוסיג. נוסיג, בוודאי. בא החיבור עלי תרופה, שנפס בלונדון, אבל נכתב הרבה שנים לפני זה. הרבי אברהם הזה היה תלמיד חכם, אבל לא הגיע לאף רבנות. הוא היה מלמד כזה, שעבר נדד ממקום למקום, מנונסי, הוא הגיע לקופנהגן, ומקופנהגן ללונדון, ושם הוא היה מגיד שיעור בבית כנסת המברו של האשכנזים בלונדון באותה תקופה. עכשיו, שם הוא פגש חכם בוזגלו, ויש משהו מעניין שם, אבל מכל מקום, הוא איבד שני ילדים למחלת האבבואות השחורות. וכאן הוא מביא את מה שאני אמרתי לכם, אוקיי? אנחנו לא, אנחנו פשוט נקרא שורה 13. הוא פרסם את החיבור הזה שנתפס, וגם נשלח על ידי איזשהו רבי משה בן נחמן להמאסף. חכם משה בן נחמן, מי היה יכול להיות? אני זורק את זה. מי היה חכם משה בן נחמן? במאה ה-18. קובי. במאה ה-18? אם היית אומר מאה ה-13 הייתי יכול להגיד לך, אבל מאה ה-18... משה בן נחמן מנדלסון. שלח את המאמר הזה למעשה, ולכן אנחנו יודעים עליו. אני השגתי את הכתב יד המקורי, אבל זה הופיע ב-1785 בהמאסף, אוקיי? עכשיו, מנדלסון לא פרסם במאסף, היה לו עיתון הרבה יותר יוקרתי, אבל הוא היה
היה נהוג לשלוח מאמרים של תלמידים ושל אנשים מבטיחים אולי בתחום, כדי שיקבלו במה. שורה 13, מן הראוי לחקור מקודם איזה סיבה נתחייב זה החולי, זה בשבילך ירדנה. והעתיק מחכם גדול רופא מובהק ותורני אשר דרש טוב לעמוד במדינת איטליה, הלא הוא מורנו הרב יעקב צהלון בספרו אוצר חיים, אנציקלופדיה מדעית בעברית, כדי שיהודים צעירים ילמדו מדע. ספר ב' חקירה ז', סיבת חולי זה היא דם נידות, לפי שכאשר הוולד מתגדל במי אמו, הוא היה ניזון ומתגדל שם מדם נידות, וברוב הימים הטבע מוציא דם רע זה ויוצא מגופו בחולי. אוקיי, עכשיו אנחנו מבינים מה מקור החטאים. פי זה חולי זה בא מקללת חווה, פי על פי חז"ל דם נידות. על פי הדברים האלה נוסיף תת כוח השאלה, האיך נטיל איש הישראלי לבקש תחבולות לנצר כצבי מיד לאשר הביא אלוהים בידו לעונש חרוץ? אולם, עכשיו הוא אומר, אין דבר שעומד מפני פיקוח נפש, הוא מביא את הרמב״ם וכל זה, והוא מזכיר לי, והוא למעשה מתבסס. והוא אומר, אמנם אחרי שוב ניחמתי, לא, שוב פעם, אפשר לחשוב שזה אסור, אבל אחרי שוב ניחמתי בדברי הנביא ירמיהו, אוקיי? והוא אומר, מה? הוא אומר ש... עיוני ישר נראה לי שאין מכל זה ראיה לאסור כלל, כי כולנו יודעים מה שהחוש מעיד, שכמעט אין נקי מזה. כולם סובלים מהמגפה, מהפנדמיק. וכל חולים אצל החולי הנעל, ומי שלא עבר עליו עדיין כוס התרעלה, הוא חולה בכוח, בפוטנציה, בלי ספק עד שיצא לפועל. כאשר נראה לי בעוונותיי עם ביתי היחודה, יחידה נשמת העדן, אחת הייתה לאמא ברה ליולדתה, ושצף קצף מהחולי הנעל הלכה לעולמה, תן נשמתה צורה בשביל החיים. באשר גדר התרופה היא שצריך להקדים המכה לרפואה, זאת הבעיה, okay? להקדים את המכה לרפואה. השם לא יחשוב לו אבון, אבל הוא מן הזריזות ומצוות השם נשמרתם לנפשותיכם, ואמר שמתו 5 מתוך 50,000, זה גם 0.1, אין זה כדאי לכנות בשביל כך דבר זה בשם סכנה, אבל אנו תולים זה שהחולה פשע בעצמו, או שמשמשיו לא שמרו צוואות הרופאים, מעזרות חימוץ ומלוח וכדומה, אבל למיעוט הדמות כזו לא נחוש לסלק בשביל זה תועלת גדול. עכשיו, הוא מביא הרמב״ם, כמו שאמרתי לך, במסכת, פדל מסכת פסחים, ועכשיו אני אסיים עם חידוש מדעי מעניין, שאולי יכול לפתוח חלון מדעי לפנקיה, זאת אומרת, הבת של האל אסקלפיוס, אבל היא אחראית על תרופת על, פנקיה, okay? פנסיה, תרופת על. הוא אומר, הוא שואל שאלה מעניינת. הוא אומר, אוקיי, אחרי שהוא הביא את המנהג של נשות טורקיה, שהוא למד מהשגריר, מאשת השגריר האנגלי, אוקיי, 34, לפי הנשמע עוד המנהג היום בערי טורקיה, למלוח הילדים בשביל זה בצאתם לאור העולם, ופותרים בזה פירוש יפה, המקרא והגמרא, והמלך לא המלכת. ומסכת שבת, דווקוף כפתת, כל העמוד בפרשת תוכחה עושין לחיה בשבת, מכאן שמולכין הילד בשבת. עכשיו רש"י אומר, שזה כדי שהאור יהיה קשה. אבל אני כותב שאולי זה יכול להיות הסיבה, שבמזרח, שמלכו את הילד, תינוק, נולד, אוקיי? תרי, עם מלח, זה חיזק את החיסון שלו, מערכת החיסון, וזה עזר, יחד עם האינוקולציה, למנוע ולתת חיסון נגד אבבועות שחורות במזרח. ואז הוא מסיים והוא אומר את הדבר הבא, וכאן אני כמעט סיימתי, אוקיי? אני אקרא שוב פעם פרשייה מעניינת שהוא כותב בסוף עלי תרופה,
37 ועוד. אני כותב ראיה זו על הספר. והחכם מן המערב, הלא הוא ידידי אך נפשי החכם השלם המקובל, האלוף כבוד מורנו הרב וחכם שלום ביזגלו. הייתה משפחת של מקובלים בשם בוזגלו מפורסמת, הוא היה צריך לברוח ממרוקו, כי הסתבך עם הסולטן שזה מבי, שזה קרה יותר מפעם אחת, אבל כתב סדרה של ספרים, מקדש מלך וכבוד המלך, ספרים לא כל כך טובים, אבל הרבה מהם על הקבלה, על הזוהר. הגידי שבארצות מערב נתפשט רפואה זו, האינוקולציה, חיסון, ונשים משלו בו, על ידי, וכאן הוא מתאר את החיסון של, של מאות קודמות, אוקיי? בטורקיה ובמזרח הרחוק, על ידי שממלאים יד הילד שנפגע מהתחורים בצימוקים, והוא תופס הצימוקים בידו לערך רבית שעה או פחות, עד שהתחממו מידיו, או שינוס לך עליהם, ואחר כך נותנים הילד אחר שלא נפגע מהחלה לאכול. חיסונים נותנים אינוקולציה, אין לנו את החיסון של ינר, אבל יש לנו את האור או את החומר, הרקמה, שנגועה במחלה, מכניסים את זה לתוך הצימוק, וכך מכניסים את כאילו הרעל, אבל המחלה לתוך הצימוק, ואז ילד קטן, בריא, אוכל את הצימוק, וכך הוא מקבל את החיסון. כך עשו את זה לפי שאנחנו לומדים מרבי אברהם ננציג, לפחות 18 או 17, 16 ו-15. והנהניתי על ידי זה מאוד. בוזגלו מספר לו על מה שעשו במרוקו, אוקיי? כי ידוע שמעולם היו שם אנשי שם גדולי ישראל, במרוקו היו פוסקים גדולים, ורבינו יצחק אלפסי היה דר בפזה. מה זה בברבריה? איך מכנים את תושבי המקורים של המגרב של צפון אפריקה? הברברים. ומיכאל, מה המקור של המילה ברברי? ברבריאן. הם היו פרימיטיביים לעומת הרומאים מקרטגה שהגיעו לשם, אז הם קראו להם ברברים. אבל אנחנו מדברים היום על התרבות של הברברים, של המגרב, התושבים המקוריים. ולא מיכו בזה שמה מינה, אם הריף לא התנגד. עכשיו, אני לא הייתי עוצר את נשימתי לגלות בכתבי הריף שהוא נתן אישור לחיסונים, כי כל זה הוא ברבוזגלו בדיוק. בדרך הרגילה שלו, הוא שלף מהשרבול, אבל יש לנו אם כן תמונה אולי מעניינת, אולי לא, שמה שקרה בתחילת ההתייחסות ההלכתית לנושא החיסונים, סיימתי בזמן עכשיו שלכם. אני יכול להוריד את השאר, אם אתם רוצים. כן. סטופ שאר, אוקיי, זהו. טוב, זהו. רצוי. מישהו רוצה להצביע או פשוט רוצים לשאול משהו? אין להצביע, פשוט. אם יש לכם משהו לומר, תשאל, אני אתן תשובה או לא, ואז אנחנו נוכל לברך על המוגמר, או לחיסון המוצלח. אתה ציינת בתחילת דבריך, כן, רופאים, כן. מומחים מיוחדים, ודווקא לא שמענו את הקולות שלהם, שמענו פוסקים שחלקם אולי לא הכירו את הקדמה הזאת. מה היה היחס בין אלה? אמרתי את זה גם. הרב ישועל הכהן הוא רב במודנה, באיטליה, באותה תקופה. יש לו חברים עם תואר רופא מפדואה או מרומא. הם לא ביקשו ממנו להגיע לסנהדרין של נפוליון, בגלל שהוא היה מקובל חסיד ומסתגר בחדרו עטוף תלית ותפילין 24 שעות, אוקיי? הוא היה אמור להיות אדם פתוח, ובאמת, הרבה לא מכירים אותו, כי הוא לא כזה מפורסם, אבל יש לו תשובות מעניינות מאוד, שמצביעים על החיבור עם הקדמה של זמנו, וכך היה אתוס. לגבי רבי אברהם,
וגם השורה התחתונה שלו היא, אם הרופאים אומרים את זה, רופאים יהודים, שיהודים גם רפואה וגם יהדות, שחסרים לנו היום גם, אז אין שום בעיה הלכתית. Okay? זאת הדרך שאנחנו צריכים ללכת בה. עכשיו, הרב אברהם, רב אברהם מציין את הספר, אוצר החוכמה של הרב סהלון. הוא יודע להביא לנו את השמות, את בלטינית ויוונית של כל המחלות האלה, והוא גם אומר, אנחנו רואים שהדבר הזה מציל חיים, רבותיי וגבירותיי, תפתחו עיניים, למען השם, תצילו את חיי בניכם ובנותיכם. הבאתי לכם רק קטעים, okay? יש המון חומר כאן, רק קטעים פה ושם, בשביל שעה של הרצאה. אבל החוש האמפירי, הרפואי המדעי, חזק מאוד, ולא רוצים להישאר באפלה של הסקולות, ושל הפסוקים, ושל המסורת. חייבים גם וגם. ואולי זה המסר. אנחנו חייבים לטפח יותר פוסקים עם ידע רפואי עמוק, כדי להתחבר עם כל הפלגים של העם היהודי בארץ ישראל, כך שהמבצעים, כמו מבצע החיסון, יצליח. כי בסופו של דבר זה הכל, וזה אנחנו יודעים בבריאות הציבור. תקשורת היא חיונית. חייבים להגיע מוקדם ומהר, לכל חלקי האוכלוסייה עם מיטב המדע, כדי שנוכל פשוט להציל חיי אדם. אוקיי? יפה מאוד. תודה. אם מותר לי, אני משער שאתה מביא את זה במאמרך שלא קראתי, אבל אתה הצבעת על דור יותר מוקדם, אבל באמצע המאה ה-19, תלמיד של רבי עקיבא איגר, בעל התפארת ישראל, רבי ישראל ליפשיץ, בפירושו לפרקי אבות, כותב... ינר. נכון, אז הוא כותב את המשפט הבא, כן, כשהוא אומר שבוודאי שגם לא יהודים זוכים ונוחלים חיי עולם הבא, אם הם נוהגים בצורה נאותה, אז הוא מביא דוגמאות מדוגמאות שונות, ובין השאר הוא מביא את החסיד ינר שהמציא האפ כן פינגו, אני לא יודע לומר את המילה הזאת בגרמנית, שזה החיסון, בעצם ינר שהמציא את החיסון, ואומר שעל ידה ניצולים כמה רבבות בני אדם מחולי וממיתה וממומין, הוא מכנה אותו החסיד ינר, זה מעניין. הפוקן אינפלוגנצנגן, זאת אומרת שזה להכניס את הפוקן, את החיסון. מי הם ומי עוד שייך לחבורה הזו של חסידי אומות העולם שיהיה להם חלק לעולם הבא? הוא מדבר על דרקה וגוטנברג. דרקה שהביא את הקטופל, את התפוח האדמה, כדי שאנשים לא ימותו מרעב, את גוטנברג שהביא את הדפוס, עכשיו, ומי הרביעי? יוהנס רויכלין. יוהנס רויכלין היה לא יהודי שהגן על היהדות ועל התלמוד בגרמניה, היה פרופסור ל-Old Testament, לברית הישנה ביינה. אז עכשיו כן, אבל הוא גם פסק, ויש כמובן תשובות על חילול שבת כדי להתחסן. אני צמצמתי את עצמי רק למקורות הראשונות שיש לנו בספרות לגבי הנושא הזה של חיסון. יש הרבה עוד לומר, מי שרוצה לקרוא את כל המאמר, הוא בקרח האחרון של קורות, אוקיי? זהו, שיהיה לכם המשך יום נעים ושבוע טוב. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.